קדימה. אוקיי, אנחנו נדבר עכשיו, דיברנו על ההכנות של חיל אוויר, אחרי מלחמת ההתשה לקראת מלחמת יום הכיפורים, ואני רוצה עכשיו לדבר על כמה היבטים אסטרטגיים לקראת מלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, לנסות לנתח את הסיטואציה הזאת בצורה קצת יותר רחבה. תראה, ברמה העקרונית, אחרי מלחמת ההתשה, שני הצדדים נכנסו לתהליך למידה, אוקיי? הערבים, בעיקר המצרים, עיצבו את תפיסת המלחמה שלהם בהתאם לתוצאות של מלחמת ההתשה, והחליטו לנצל את העליונות האווירית שהם קיבלו, או שהשיגו מעל התעלה, כמו גם את הכישלון של חיל האוויר שלהם מול החיל האוויר הישראלי, ולעצב לפי שני הדברים האלו, היתרון של הטילים והכישלון של חיל האוויר שלהם, לעצב עם שני הכלים האלו את תוכנית המלחמה, שבסיכומו של דבר הפתיע את צה"ל. ערב חתימת הסכם הפסקת האש היו 16 סוללות טילים, זאת אומרת חיל האוויר תקף ותקף ותקף את סוללות הטילים, הוא תקף איזה 200 מחפורות בסוללות טילים, השמיד לא מעט סוללות, והיו 16 סוללות, זה הכל, בקו התעלה, במרחק של 30 עד 50 קילומטר מהתעלה. מתוך 200? לא, אני אומר, ערב, היו 30-50, היו עוד 16 סוללות בטווחים של 30-50 קילומטר, לא היו עולה 200 עד, אוקיי? ברגע שהייתה הפסקת האש, באותו ערב, הם קידמו 50 סוללות לקו של 20 קילומטר מהתעלה, הקו שמגן בעצם על כל שמי התעלה בעשרה קילומטר, 20 קילומטר מזרחה. כלומר, אלו 50 הסוללות או 55 סוללות שהגנו, המערך שהגן על התעלה ועל כל הגזרה שבין התעלה, זאת אומרת, עד כותמיה שם מאחורה, ומתוכן היו 10 סוללות SA-6. עכשיו, בסך הכל, לחיל האוויר המצרי היו 146 סוללות, SA-2, מכל הסוגים, SA-2, SA-3 ו-SA-6, אבל המערך שחיל האוויר התמודד איתו, הם היו מפוזרות, הם הגנו על סכר אסואן, הם הגנו על מקומות אסטרטגיים אחרים, על קהיר ומקומות כאלו, אבל המערך שחיל האוויר התמודד איתו בחזית התעלה, זה היה מערך של 50 סוללות, 55 סוללות, של SA-2, SA-3 ו-SA-6, שחיפו אחד על השני. והמערך הזה נבנה אחרי הפסקת האש. אז פחות או יותר זה מה שעמד לנגד עיניים של המצרים, והם תכננו את התוכנית מלחמה בהתאם למערך הזה. הם הבינו שהמערך הזה הוא זה שיגן עליהם, ולכן הם צמצמו את התוכנית שלהם. עכשיו, בסוריה היה מערך יותר נייד, היו שם 36 סוללות בסך הכל, מתוכן 15 סוללות ניידות SA-6. עכשיו, הסוללות של ה-SA-6 הגיעו באפריל 73, כלומר, שוב פעם, הסובייטים סייעו לסורים ערב המלחמה. יותר מזה, הם שכנעו אותם להצטרף למלחמה של מצרים, והם הבטיחו לאסד שעם התוכניות האלה שלו ועם ההגנה של הטילים, הוא יכול תוך 36 שעות לכבוש את רמת הגולן. ולהחזיר לעצמו את רמת הגולן, וזה היה אחד הדברים שהשכנעו אותו להיכנס למלחמה. כלום, אמרנו, דיברנו שוב על הנושא הזה של ה-SA-6, דיברנו על הבעיות שלו, דיברנו על זה שהוא זריז קטן וקטני, ובעיקר שלא יודעים עליו יותר מדי. עכשיו, התוכנית ההתקפית המצרית, אוקיי, יש בה כמה התניות, ש... במודיעין, באגף מודיעין לא ממש הבינו אותם ולא ממש הפנימו אותם ערב המלחמה. בהתחלה הייתה התוכנית, זאת אומרת הדברים שסעדה דיבר עליהם וגם נאצר דיבר עליהם היו לכבוש את סיני בכוח ואם לא בפעם אחת אז בשלבים ולהחזיר את סיני, מה שנלקח בכוח יוחזר בכוח, אוקיי? כאשר התוכנית המינימלית הייתה להגיע עד למיצרים של המיתלה ועל ג'ידי ובערך בקו ישר מצפון לדרום על קו האורך. עכשיו בשנת 1972 התוכנית הזו ירדה מהפרק, כבר סאדאת הבין שהוא לא הולך לבצע אותה
והוא תכנן את התוכנית הקצרה שלו להיות מתחת להגנת הטילים. שוב, מבחינת התוכנית המצרית, החילות האוויר המצריים וגם בסוריה לא משחקים שחקי תפקיד משמעותי. זה פחות או יותר גם אגב, הייתי אומר, הדוקטורינה הרוסית, חיל ההגנה האווירית, אותם צוללות טילים, הם אלו שנותנות הגנה אווירית, הם אלו שנותנות עליונות מאז שדה המערכה לכוחות השריון וכוחות החי"ר הסובייטיים, במקרה הזה המצרים. גם ברמה הטקטית, דיברנו על הרמה האסטרטגית, איך תראה התקיפה, דיברנו על הרמה האופרטיבית, מי יעשה מה, וגם ברמה הטקטית. ההנחות האלו של עליונות חיל האוויר הישראלי וזה שהם רוצים להכנס דווקא למטרת הטילים, גם קבעו את שעת הפתיחה שהייתה מתוכננת לשתיים בצהריים, במטרה שהם יספיקו לעשות מטס אחד בהפתעה, ואז חיל האוויר לא יוכל לתקוף אותם בחזרה, ובמשך הלילה הם יחצו את התעלה ויצטדרו ויעשו שם מגננה בצד השני. כלומר, כל התוכנית גובשה מסביב לרעיון הזה של הגנת טילים, אם זה ברמת הגולן ואם זה בחזית המצרית. עכשיו, חיל אוויר, כמו שאמרתי, מבין את הבעיה שבטילים, הוא לא מודע עד הסוף אולי לתוכניות האופרטיביות, או שהוא כן מודע להם, כי באמת בקונות כחול לבן פיתחו את פקודת שריטה לתקיפה ולסיוע במקרה שאין עליונות אווירית בתעלה, אבל הוא מבין והוא מתכונן למלחמה הזאת מול הטילים. לעומת זאת, בצבא היבשה לא מפנימים את השינוי שחל, לא מבינים את המשמעות של זה בשדה הקרב, ממשיכים להתייחס בזלזול מופלג ליכולת הלחימה של הערבים, תוך התעלמות מיחסי הכוחות, תוך התעלמות מהעובדה שבמצרים ישנם שתי ארמיות שמתכונות לחצות התעלה, ובסוריה שלוש דיוויזיות שמוכנות להיכנס עליה, ומולם מציבים כמה מאות טנקים באיזשהו שליה שהם יוכלו לעצור אותם. יותר מזה, כשעושים תרגילים כמו אייל ברזל ותרגילים אחרים שבהם ישנה איזו מתקפה מצרית מתואמת כזאת, אז בתרגיל צה"ל בולם את ההתקפה תוך יום יומיים ומיד מצליח לעבור על הגשרים של המצרים לצד השני. כלומר, יש פה זלזול, יש פה אשליה שמתנפצת עליהם בפתיחת המלחמה. עכשיו, חוץ מהזלזול בחייל המצרי או בחייל הערבי, צה"ל גם מתעלם מהעובדה שחיל האוויר מאבד את העליונות האווירית, והוא לא מסוגל לסייע לו בשלבים אלו. הדבר הזה לא יושב בראש, וישנה שוב פער ציפיות שחושבים שחיל האוויר יהיה שם בשבילהם. עכשיו צריך לזכור שבתפיסת ההכרעה של צה"ל, חיל האוויר הוא דומיננטי. הוא דומיננטי גם בשלב הבלימה, או בשלב הזה שנותן אפשרות לגייס מילואים, אבל הוא גם הכלי שמאפשר את ההכרעה של כוחות היבשה, כמו שהיה בששת הימים. רק העובדה שחיל האוויר השיג את העליונות האווירית ואחרי זה סייע לכוחות היבשה, הצליחו להביא לכך שהצבא המצרי קרס לחלוטין, וגם הצבא הסורי. אבל זאת אומרת, בתוך תפיסת ההכרעה של צה"ל, לחיל האוויר יש תפקיד דומיננטי. זה בסדר, זה מקובל. אבל לא הופנם הרעיון שבעצם חיל האוויר לא מסוגל למלא את תפקידו בגלל ההגנה של סוללות הטילים. צה"ל גם מתעלם, וזה אולי הבעיה הקשה ביותר, מתוכניות המלחמה המצריות שמגיעות לידיו או לאגף מודיעין עם בעזרת אשרף מרואן, ומהעובדה שבעצם סאדאת מוותר על הרעיון של תקיפה והגעה למצרי המתלה והג'ידי, ומסתפק באותה רצועה של 10-15 קילומטר ליד התעלה. צה"ל גם מתעלם מטילי הסאגר האישיים, הטילים האישיים נגד טנקים, ולא מבין את המשמעות שלהם. והכי חמור שערב המלחמה אין בידי פיקוד דרום שום תוכנית רלוונטית למתאר המלחמה של המצרים, למתאר של מלחמה טוטלית של המצרים. יש כמה תוכניות, אבל הן לא רלוונטיות, וצה"ל
לא משכיל, מה שעובר בין מלחמת ההתשה למלחמת יום הכיפורים, לשנות הדוקטורינה שנקבעה במלחמת ההתשה של אף שאל. קו החזית הוא גם קו העצירה. עכשיו צהל פותח את המלחמה במגננה, דבר האחרון שצריך לעשות זה להפוך את קו החזית לקו עצירה, כי אז הכישלון מובטח, ברגע שהם פרוצים את החזית נכשלת. ברור שצריך עומק להגנה, וככל שהיא יותר עמוקה ועם יותר מכשולים, ככה אדם יותר קשה לכוח התוקף להתקדם, וזה המקום שבו אתה צריך לשחוק את כוחות האויב ולהתארגן להתקפת נגד. הדברים הבסיסיים האלו בתיאוריה הצבאית הם ידועים לכל אחד בעולם. צה"ל לא משנה את התפיסה שלו, קו העצירה הוא קו החזית. יש על זה דיונים לפני המלחמה, אריק שרון וטליק מציעים להוציא את הכוחות מהמעוזים ולעשות איזושהי מגננה יותר גמישה, אבל הדבר הזה לא מתממש, והכי חמור זה שמפורצת המלחמה, הכוחות הדלים שישנם שם בסיני מנסים להגיע למעוזים ולחלץ את האנשים, ובעצם נשחקים על עוד דבר. עכשיו, במאי, באפריל, בערך אפריל 73, ישנו מה שנקרא כוננות כחול לבן. ישנו חשש שהמצרים באותה שנה יפתחו במלחמה, ומוכרזת כוננות כחול לבן של כל צהל. התאריך הצפוי למלחמה, אגב, היה 19 למאי, אבל אחרי שצהל 19 למאי עובר ולא נפתח מלחמה, ממשיכים, מבינים שהמלחמה תהיה בקרוב, וממשיכים בתוכנית התעצמות ורענון הפקודות. בחיל אוויר מרעננים את הפקודות. יש פקודת תגר, תגמן, דוגמן, יש פקודת נגיחה לתקיפת זאת תעופה, כותבים את פקודת שריטה, שזו הפקודה לסיוע על כוחות היבשה ללא עליונות אווירית בגלל סאקה, חשוב מאוד לזכור את השם הזה, פקודת שריטה, וישנה פקודה נוספת שנקראת דומיניק לתקיפות אסטרטגיות, כמובן רק באישור הדרג המדיני. בדיוני הערכת מצב שמתקיימים אצל שר הביטחון ואצל הרמטכ"ל, חיל האוויר מציג את התוכניות שלו, כמו שאמרנו קודם, הגנת המדינה בעדיפות ראשונה, השמדת מערכי הטילים, תגע בדוגמן 5 בעדיפות שנייה, ולצורך כך צריך 24-48 שעות ראשונות לקבל חופש פעולה לחיל אוויר, ואחרי זה חיל אוויר יכול לבוא ולסייע לכוחות הקרקע. חיל אוויר מאמין שיש לו יכולת לחסל את מערכי הטקה בתחילת המלחמה, מתוך הנחה, תוך התבססות על ההנחה שהסדיר או כוחות היבשה הסדירים יצליחו לבלום את המתקפה, לתת לחיל אוויר את הזמן הפנוי הזה בשביל לעשות את העבודה שלו. בנוסף, במסגרת הכוננות של כחול לבן עולים עוד כמה אפשרויות, ודנים גם בנושא של מתקפת מנע, שהתפקיד שלה למנוע מלחמה על ידי תקיפת כוחות אויב, או באפשרות של מכה מקדימה, שזה מכה שאתה מפעיל אותה ברגע שברור לך שהאויב הולך למלחמה, לפני שהוא יוצא עם הכוחות שלו כדי לשבש את המתקפה שלו. זאת אומרת, מדברים על שתי האפשרויות האלו, ואת הרעיון של תקיפת מנע מורידים, ונשאר הרעיון של תקיפה של מכה מקדימה. עכשיו, מורידים את הרעיון של מתקיפת מנע, של תקיפת מנע, כי קודם כל מבינים שלא יהיה אישור דרג המדיני, ובית אומרים, תשמע, יש לך את כל סיני למגננה, המצב לא כך חמור, אז בוא, זה ממש אין צורך, אפשר להיכנס למלחמה, להשמיד כוחות ואז לחזור לזה. כלומר, יש איזה תהליך חשיבה מסודר, ואנשים פחות או יותר יודעים מה, איך צריכה להיפתח המלחמה, ומה, איך היא תיראה. כמובן שהכל בנוי על התראה של פתיחת מלחמה שאמורה להגיע מאגף מודיעין, ואגף מודיעין די משוכנע שהוא מסוגל לתת להתראה של 24-48 שעות לקראת מלחמה, מה שראינו שבסוף לא קרה. יש גם כמה בעיות. קודם כל, בתקנות כחול לבן הזה לא דנים יותר מדי לעומק בנושא של הסיוע לקרב היבשה. גם החיל אוויר לא ססים לדון בזה, וגם ב
כוחות היבשה, הם טוענים שהם לא צריכים את זה, זה לא, אין להם עניין בדבר הזה, חיל אוויר, כשנגיע לשם, נגיע לגשר, נעבור אותו, ולא, מכיוון שלא דנים יותר מדי בנושא הסיוע, אז גם לא דנים בנושא הזה של הזרמת מטרות, מכוחות היבשה לחיל אוויר, שזה בסיכום הדבר היה צוואר בקבוק, במלחמה, שלא הגיעו מטרות לתקיפה. וצריך לזכור שאם מערכות ניווט מדויקות, מערכות הפצצה מדויקות, אתה צריך נ"צ, אתה צריך מטרה לזהות אותה בצורה מדויקת כדי באמת לפגוע בה. זה לא מספיק לפזר פצצות בשטח. עכשיו, בדיוני המטה האלו, שמתרחשים במסגרת כוננות כחול לבן, גם מוגדרת מטרת המלחמה. חשוב מאוד לשים לב לזה. ומטרת המלחמה היא למנוע כל הישג צבאי מהאויב, כלומר, מדיניות של אף שעל, ולהנחיל מפלה צבאית לכוחותיו, ולהשמיד את כוחות האויב, ולזכות ביתרונות, כלומר, גם לזכות ביתרונות של שיפור יחסי הכוחות, אבל גם לזכות ביתרון של קווי הגנה יותר טובים. כאילו שהקווים של ששת הימים הם לא מספיק טובים. זאת אומרת, יש פה איזשהו דברים מאוד מאוד ארטילאיים, שלא ברור מה ההיגיון שלהם. כל המטרות האלו בסיכומו של דבר הן מטרות מוטעות, אנחנו רואים את זה בדיעבד, אפשר גם היה לראות את זה בזמן שקבעו אותם, למנוע כל הישג צבאי ואף שעל או קו עצירה או קו המגע, זה טעות אסטרטגית עם מדרגה ראשונה, להנחיל מפלה צבאית בהשמדת כוחות אויב, עוד צריך להוכיח את זה, ולשפר את קווי ההגנה, אלוהים יודע על מה דיברו בשלב הזה. מה שחשוב לציין בעניין הזה, שאין שום הנחיה מדינית שקובעת שצריך לעשות הגנה קשיחה של, ושל מדיניות של אף שעל. כלומר, המדיניות של אף שעל היא יוזמה של הדרג הצבאי. אין הנחיה מדינית כזאת. אף אחד לא אומר לצהל איך להגן על המדינה, אף אחד לא אומר לצהל איך לנהל את המגננה שלו, זה החלטה נטו של הדרג הצבאי, שכמובן נתלה בדרג המדיני, והוא אומר, זה הצורך המדיני. שוב, יש פה דרבוב תפקידים, אנחנו רואים אותו במשך ההיסטוריה של צהל, צהל מסביר לעצמו מה הדרג המדיני חושב, והוא מקבל החלטות בהתאם לכך, בלי לשאול את הדרג המדיני, מה באמת הוא, מה המטרות שלו. ופה במקרה הזה, זה ממש קריטי. כמו שאמרתי, האסטרטגיה שצהל מאמץ לעצמו, היא גם האסטרטגיה שמבטיחה את הכישלון שלו, כי ברגע שאתה אומר שמדיניות של אף שעל, ברגע שהכוחות המצרים חוצים את התעלה, אז למעשה כבר נכשלת באסטרטגיה שלך, ואת זה קשה מאוד למנוע את החצייה של כוחות המצרים. שלא לדבר על המחיר העצום שצריך לשלם בשביל אותה מדיניות של אף שעל. גיורא איילנד כתב ספר מאוד מעניין, שנקרא, הוא היה אלוף בצהל, היה ראש אגת, היה יועץ לביטחון לאומי, הוא כתב ספר לא נרדם בלילות, לא משנה השם של הספר, והוא אומר שמה שאפיין, תקשיבו אורי, הוא אומר שמה שאפיין את המטה הכללי, אני מצטט את המילים שלו, מה שאפיין את המטה הכללי ערב יום כיפור, זה הייתה בורות. אני חוזר על המילה, בורות. חוסר הבנה במטריה צבאית, וחוסר הבנה בנוהלי קרב. איך מנהלים צבא? איך מנהלים התקפה, איך מנהלים הגנה? עכשיו, אנחנו יודעים שדדו היה אדם מאוד מאוד אמיץ, וגם הכוחות היו מאוד מאוד אמיצים, ובאמת נועזים והצילו את מדינת ישראל. אבל עדיין, השגיאות הן שגיאות שאפשר היה להימנע מהן עם רמה יותר גבוהה של מקצוענות. דוגמה שעכשיו דיברתי עליה, של קו הצהרה וקו בלימה, היא אחת הדוגמאות, יש דוגמאות נוספות. דדו מגיע לפיקוד דרום, פיקוד דרום מתכנן התקפת נגד, דדו מגיע בעצמו, עם עוד איזה בן אדם, אף אחד לא רושם סיכום של... מה זה בן אדם? נמרה מנוהיגת? כן, אבל, לא, של התקפת הנגד. אבל הוא לא מגיע עם... להתקפת הנגד הוא הגיע עם רבין. כן, אז הוא מסכם עם גורדיש על התקפת הנגד,
רק הוא לא מוציא פקודה, הוא לא רוצה פרוטוקול. ואז הוא אומר לבני בערב, אולי יש התקפת נגד, אין התקפת נגד, כי כשמדברים על התקפת נגד, של צהל, לא של פיקוד העומק, וצריך לדבר על הרבה דברים אחרים, צריך לדבר על הסיוע, צריך לדבר על המטרות, צריך לדבר על הכיוונים. כלומר, ברגע שאתה מגיע, עומד שם בעמידה יחד עם גורדיש ומחליט, זה אותו דבר אגב, ככה הוא פעל גם בחיל אוויר, הוא נכנס לדיון אצל בני פלד, לבתי המשל"ט, יושבים שניהם, מדברים 2-3 דקות, לא בהערכת מצב מסודרת, מקבלים החלטות. והתוצאות בסוף הן מאוד מאוד עגומות. בכל אופן אני אומר, המילה שמשתמש בה איילנדר, איילנד, לא איילנדר, איילנד. איילנד, מה זה? איילנד, סליחה. כן, כן, איילנד, סליחה, אתה צודק. גיורא איילנד. הוא משתמש במילה בורות, והוא גם מסביר על מה הוא מתכוון בדיוק. דבר נוסף שקורה לאחר הכוננות שלא פורץ מלחמה, זה מחליפים מפקדים. אז מחליפים מוטי עוד עם כל הניסיון של 6 שנים, פורש ובני פלד מקבל את התפקיד, ב-9 לחודש, ועוד יותר חמור מזה, אריק שרון פורש מפעילות... 9 למאי. 9 למאי. כן. יותר חמור מזה, אריק שרון פורש זאת אומרת, פורש מצהל, עוזב את פיקוד דרום ומעביר אותו לגורדיש. עכשיו שאולי זו הייתה השגיאה החמורה ביותר של דדו בהכנה למלחמה שהוא מינה את גורדיץ' למרות שהוא היה לוחם מהולל בששת הימים, אבל כבר אפשר לראות בהתנהלות שלו שהוא בעייתי מאוד, שהוא מינה את גורדיץ' למפקד פיקוד דרום, והרבה מאוד מהבעיות היו כתוצאה מהמינוי הזה עד שהוא הביא לשם את בר לב שיפקד על החזית. בסך הכל, אם אנחנו מדברים על כוננות כחול לבן, אז אנחנו רואים שבעצם הזמן נוצל. הזמן נוצל למלאים, הזמן נוצל לרענון פקודות, הזמן נוצל להכנות. חיל אוויר התכונן בצורה מאוד מסיבית, אבל היו גם כמה דברים, בעיקר הנושא של החלפת מפקדים, בעיקר הנושא של מערך המודיעין שלא התעדכן, שבסכמו של דבר השפיעו בצורה דרמטית על המלחמה. יש לי עוד קטע אחד על החמישי לאוקטובר, שזה ערב המלחמה, אורי. כן. השאלה היא כמה זמן יש לנו? כמה שאתה רוצה, עד מחר. טוב. אין שום בעיה. לא, מבחינת הזמנים שלה שאתה לוקח, אוקיי. אין שום בעיה. כמה, נגיד שאתה מדבר עכשיו על 5 לחודש, כמה זמן אתה צריך לזה? 10 דקות, 15 דקות, כמה? לא, אני צריך 30 דקות, תשמע, בוא נעצור פה, אוקיי? בוא נעצור כאן, ואני רוצה, נדבר על 5 לחודש ונתחיל משם את מלחמת יום הכיפורים, 5 לחודש, 6 לחודש, 7 לחודש. אני מתכוון נעצור כאן נעצור ונתחיל מחדש עוד 30 דקות, או אתה רוצה פעם הבאה? לא, זה, דיברנו כבר 1.5 שעה, נעשה את זה בפעם הבאה. בסדר? בסדר. אוקיי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.